אז תחשבו על 120 חברי כנסת. אוקיי. שאלה קטנה, איך קוראים לגברת? אשתך. אהה, יפה. מאיפה באיטליה? אשת חיל ג'אנה פופר. ג'אנה פופר. פופר זה שם ידוע שמופיע בתוך הספר יוליסס. מאיפה באיטליה? מטריאסטה ופירנזה. אוקיי. היות וחמותי הייתה גרה איתנו, אז בהזדמנות הזאת מתוך הגנה עצמית למדתי גם איטלקית. אבל תיאנדה. רגע, לא ללכת. הבוס אמר לא ללכת. חזרה. מה? חבוד. אם כבר דיברנו על הדיונים בקיבוץ, סיפרתי על הדיון עם לאמהות תהיה חדר. כל אחת, שיחלקו חדר. טוב, אתה מביא אותנו לפרשה. אנחנו היינו פה 10 שנים. וכבר 10 שנים עזבנו. אם אז אמרו בארץ האחרון שלא ישכח לחבות את האור, אז את החמור פה סגרנו, החמור עם הדליים כאלה וכאלה, סגרנו ותלינו את המנוי מבחוץ. בין. כולם עזבו? איך זה קורה? כולם. לא ביחד, בהדרגה. אנחנו עזבנו 53, כבר 4. האחרון עזב ב-56. מה זה? חבר'ה, לא יכולנו כבר לראות אחד את השני בפרצוף. עכשיו, אנשים סגורים. שנתיים בלחץ עצום, יום ולילה. אז לא זוכרים שאתה חתיך ככה לעבודה טוב, אתה מורה טוב, אתה מנהל חלבונות מצוין, והבנות, עד שיכולה להיות אקונומית פה, את כל הדברים הטובים שוכחים. מה זוכרים? את הפשלות. זה שהאקונומית העיפה את הצלחת בחדר האוכל. את זה זוכרים, להפלפטה. נעשה אותה פלפטה לכל החיים. זהו. אז התפרקנו, יצאנו מכאן, עזבנו. יש עוד נקודה. אמר לכם ברק שקיבלנו תגבורת מצרפת, צפון אפריקה. הם היו יותר צעירים מאיתנו. ואז יש הבדל בין הוותיקים והחדשים. היו לנו שתי אמהות בחיים, שתיים, בני 20, כולנו יתומים. שתיים. והם עברו איתנו את כל התלאות, עם ההפגזות, עם הצרות, עם הלא אוכל, בכל, בגבורה. ואנחנו, היה לנו ברור שנבנה בית ראשון, ניתן לכל אמא חדר, שתוכל לגמור את חייה בכבוד. ואז הצעירים באספה אמרו, זה בזבוז, יש לנו רק 5 חדרים, אחד הולך לפעוטון, היו כבר תינוקות. זה בזבוז. אפשר לעשות מחיצה וחצי. אז אמרנו, אם אתם לא תתנו חדר לאמהות, אנחנו עוזבים. מי זה אנחנו? אני אחראי לחקלאות פה, ושמואל וייל, שהיה, הקים רשת חשמל. אוי, אני מוכרח לספר לכם. בקש עוד משהו טוב, חשוב מאוד לכלל פסיכולוגית. וזה קשור למה שאני אומר. ואנחנו, אז הם שינו את ההחלטה שלכל אמא תהיה חדר, ואנחנו עזבנו. הבנו שאי אפשר להשאיר את גורלנו ברמת אצבע, זה מסוכן. אחד. עזבתם כי לא קיבלו חדר. מה? גם קיבלו וגם עזבתם. אנחנו עזבנו. בכל מקרה. ודאגנו לאמאותינו. לא קיבלו חדר. אנחנו בבאר שבע לא נדברנו ומצאנו אחד את השני 10 משפחות מנווה אילן בנגב. איפה? איפה בבאר שבע? כן. אוקיי, זה לחוד. כשקיבלנו את הגנרטור מאמריקה. מלונג איילנד. לונג איילנד, תודה. מלונג איילנד. מה עשינו דבר ראשון? מסביב לגדר, הבנו עמודים, ושמואל וייל החשמלאי, אתם צריכים גם לחשוב על זה, מי בנה את המדינה הזאת? אנשים שלא היה להם פלאי ללכת לבית ספר. מה שלמדנו, למדנו מתוך החיים.
ותהוץ ותוהה ותוהה ולומד. ככה זה. אז שמואל התקין כבל ופתאום טיק בלילה תורת גדר. אור מסביב על הגדר. ומה קרה? הערבים של השביבה ורואים את האור הזה, מה עשו מזה? לונה פארק. הם גמרו לנו את כל המנורות. את כל המנורות. תוך יומיים כבר לא היה אף נור דולק. ואז ניתקנו את ה... זהו, והעברנו את החשמל לצריפים שאנחנו גרים בהם, שאתם עוד לא ראיתם, תכף נראה, ובחדר האוכל. אבל התחלה, אור ביטחון, יומיים זה יוזיק. לחשוב טוב. אם אליעזר דיבר על הספר שלו, אז זה הספר קורבן ותקומה, מאוד מאוד מומלץ. איפה משיגים את זה? איפה משיגים אותו? רק אצלי. ולא עכשיו, כי אחרי יליד הספר גמרתי את כל הספרים, אני צריך להוציא עכשיו מהדורה חדשה. זה מספר על העשייה של העם הזה, לא על הרציחות ועל הזוועות, אלא על היכולת של העם הזה. אם אתה מאוד רוצה, אתה יכול לקחת לך. זהו, זה עולה 50 שקל. אוקיי. אני? זהו, זה פול גדר ומוקשים למטה. זה הגדר ובתוך הגדר מוקשים. אמר לכם ברלה, מי הגדר? הם התמינו את המוקשים. אל הווה, חורבת הרוחות. הירבט. הירבט אל הווה. שהיה לפניהם תקופת הטורקים. על שם הרוחות. אין לי בושר. לפני קצת פחות משנה הייתה פה, היה פה חגיגות 70 שנה לנווה אילן. ואיזה רוחות היו באותו יום, היינו פה בתוך הבית, היום לא נוכל להיכנס, אבל אז נכנסנו וחשבנו שהגג של הבית הולך לרוח. לא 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 לא, תגיד לאנשים שיחכו לך, דבר איתם. זאת מהמה. בוא, מורה, זה מורה, הוא רגיל שהתלמידים יבואו וישבו ככה. זה יבור מים, קח את העם שלך ביד. זה יבור מים. רגע, אבל... לא, לא, זה יבור. רגע, קודם כל אנחנו פה, בואו. נקודה. פיקוד. אז מה אתם חושבים שעשו עם הבית הזה? אז מה זה הבית? הבית... זה הבית הכי טוב שיש, אז כולם רצו לגור, אז אתה אוכל. בית ילדים. זהו, בכל אופן, שייח ערבי בונה לו נווה קיץ. בא לעיניים כמה עיזים לאוכל, כמה נשים לעבודה, כמה חתיכים לכיף. יושב פה יולי-אוגוסט, יותר טוב מאשר באיסטנבול, קונסטנטינופול. בשבילנו זה חדר אוכל קודם כל, ואולם אספות. ואם יהיה לכם כוח וזה, אז אולי אספר על איזה אספה אחת. כבר סיפרתי לכם שמחליטים עם התרטונים והחזיות, ואני אשמח לספר עוד אחת. אנחנו בונים בית לאלף שנים פה, לא פחות. אז פה יש אולם גדול, שם יש מטבח, ואני מקווה שבעזרת המועצה לשימור אתרים שיתמה את הבית הזה, והוא יפה מאוד כפי שאתם רואים, ואולי נמשיך להשאיר את המקום הזה. למה, מה מתאים לעשות במקום הזה? מוזיאון. מרכז מבקרים, בשביל זה הוא טוב. אז יש כבר כמה שרצו להקים פה מסעדות, אבל אני לא נתתי. ואנחנו נשאיר פה מרכז מבקרים. מוזיאון. זה יוצא מן הכלל. מרכז מבקרים. יותר ממוזיאון. או לפני או אחרי המשיח. בור המים שדיברנו עליו. עכשיו יש לי חידה אליכם. יש לי חידה אליכם. איך לא ברק? אני פה. נהלך. קח סיכון, מה? אני לא באתי... אז אני שואל חידה?
אני שואל חידה? לא. אז עלו לפה ב-46, אז שולטים הבריטים בארץ. אבל פה אנחנו רוצים שיהיה מבצר, מה מבצר צריך? מה צריך? חרכי ירי. חרכי ירי יש, עשו. לא, לא לבניין, עשו את העמדות לוחמה עם חרכי ירי. יש אמנם אבנים, אבל זה לא כל כך מספיק. אז מה צריך? נשק, תחמושת. נשק, תחמושת. כל הכבוד. בטח. אבל איך יהיה להם נשק תחמושת עם הבריטים פה? הם מחפשים. סליק. צריך סליק. איפה הסליק? מי יעלה על איפה הסליק? תחת האדמה. בכל זאת צריך לעזור להם, תחשבו על זה, פה אתם רואים פתח של חביות. האבן הזאת היא יצוקה פה בתור מדרגה, יצוקה פה. עכשיו תגידו איפה הסליק. איפה הסליק? הנה, יש שם חור. איפה הוא כאן? מי אמר? מה אמרת? יש שם חור. זה הסליק. נכנסים מפה, כמה יש יציאת חירום אם צריך, והמדרגה הזאת יצוקה פה. האנגלים עומדים בדיוק איפה שאתה עומד. אז ספר איך מסתדרים איתם. אז מה עושים כשהאנגלים באים ומחפשים? שתייה חריפה. שתייה חריפה. מי מביא להם לשתות שתייה חריפה? הצרפתי. הצרפתייה הכי יפה. יוצאת פה עם לא אשתו של? עם החזייה מהמחסן. עם השוק. עם מיני. והגומיה באמצע השוק. כמו שהלכו החלוצים. מכנסיים קצרים מאוד. מביאה להם משהו לשתות. מה הייתה אומרת להם, אליעזר? אליעזר, מה היא הייתה אומרת להם? מה? מה היא אמרה להם? היא לא דיברה. היו לה שוקיים יפים מאוד, והיא הולכת עם שק, עם בקבוק בדולח, עם מים ובקבוק וויסקי על הצץ, והיא הולכת לעץ היחידי שקיים, ההוא, היחידי. זהו, היא לא מדברת, היא לא צריכה לדבר. לא צריכה לדבר, כי היא אחרונה. אז הסליק נשאר פה, לא מצאו אותו. יש נשק? היה נשק. היום כבר אין נשק, אבל סליק יש. על הנשק אפשר לדבר יומיים. על זה שהיה ועל זה שלא היה. אליעזר, תדבר קצת על הנשק באמת. בוא לפה. בוא לצל, נהיה בצל. יש פה גם צל וגם רוח, מזג אוויר הכי טוב פה. ואנחנו לא ממהרים, יש זמן. אני תחת פקודה פה. אנחנו לא ממהרים, יש זמן. בוא נדבר קצת על הנשק. אוקיי, נשק, יאללה. איפה החבר'ה? לא להתעייף, תמשיכו לשמוע, אתם, אין לכם איפה לשמוע, הנשק של ירושלים, מה זה הנשק של ירושלים? הרוח. הבריבה. לא הייתה זו הרוח ילדתי, זה הייתי אני ושירי. לא היה זו הרוח. נשק. כמובן שבונים מבצר. הבנתם כבר. תראו את המקום הזה. שולטים על כל האזור. זה שום דבר לא יכול לזוז פה. עשרות קילומטרים בלי שנראה אותו, לפחות. ויש לנו 15 חבר'ה מהפלמ"ח, לא לשכוח. אז צריך נשק. קודם כל יש לנו כמות מסוימת של TNT, דינמיט, שמשמש גם בשביל לפוצץ סלעים, איפה שאי אפשר, סלע גדול, משפט 90 לשבור. אבן ירושלמי, מי עבד פה באבן? אבן ירושלמי היא אבן נהדרת, נהדרת. אתה נותן מכה, פינג, ונחתוך נקי, יפה, כשאתה יודע איפה לתת את המכה בכמה כוח, היא נהדרת. אנחנו התיידדנו עם האבן כאן. היא הייתה שותפת לנו. בכל אופן, יש לנו 7 רובים.
טובים. בריטים וקנדים יותר ארוך מהבריטי. אתם לא תאמינו. מאיפה? אתה לא שואל מאיפה הרובים? ינת לך טובה. מעולים. התגייסנו ב-GSP, GSP, משטרת היישובים. כפיר. יחד עם הערבים. בנדור הפטטה, בנדור הפטטה, אתם מכירים את הסיפור. לא רוצה להתחלק עם סיפורים אחרים. בכל אופן, שבעה רובים קיבלנו מהבריטים, מה-GSP, וביניהם, סבא, תקשיב! איפה אתה? הרץ שם, איפה אתה? איפה אתה תדע שבין השבעה רובים שקיבלנו מהבריטים היה רובה מאוזר אחד עם שפסטיסקה, עם צלב פר, קרס על הקאט. איפה הוא עכשיו? גם זה קיבלנו, מי יודע? אותו צבאי, הלו. אל תשאלו על כלום, על מה שהיה. זה המקום הזה נעזב. אז אין. אבל שבעה רובים זה לא בדיוק מספיק, אז היו לנו גם 20 רובים. עם הרבה תחמושת. 20 רובים, אתה יודע מה זה 20 רובים? זה המון. איטלקים. והם היו נחמדים, הרובים האיטלקים, כמו האיטלקים עצמם. הם היו יורים בדיוק מתי שהתרשק להם. אז היית מכוון 10 פעמים כדור הקרבים, כשאתה כבר לא מכוון, בם! אבל אז זה היה מצוין, כי אם היו עושים רעש עצוב, זה היה נשמע כמו תותח. זה רימונים, שני סוגי רימונים, רימונים טובים, מועטים, מילץ, בריטים טובות, טובים מאוד, והיו לנו בעיקר המון, המון, רימונים אמריקאים. מה זה רימונים אמריקאים? זה רימון שעליו כתוב USA. אוזר שטיקל ארבייט. אוזר זפסרבט, בדיוק. והם היו מתפוצצים בדיוק מתי שהם רצו, ויש כאלה שלא התפוצצו עד היום הזה. אז אוזר זפסרבט, אני קיללתי את האמריקאים על הרימונים האלה, וחבר אמר, אם אתה רוצה מאמריקאים, זה יידיש ארבייט, זה עבודה יהודית. אז זה היה מין פולים בטוסקהט, ככה זה היה נראה. אז זה הסיפור של הנשק. מה זה התרגום של אונזר זה? של אונזר זה שלנו. אונזר זה סרבט עבודתנו העצמית. וזה עשו במקווה ישראל, איפה יצרו? מה? איפה עשו אותם את הרימונים? לא, בכל מיני... גם בגניה, גם בזה. את ההברגה עשו בזה, ואת ה... יש ברמת גן. את הנפלוצים גנבו מהנפי הבריטי, אל תשאל שאלות. יאללה. בוא אליי, מורה דרך, איפה הוא? מדריך, ברק. אני פה. אני פה לידך. קח את החבר'ה, דיברתי מספיק. נו, יאללה. שיך. אתה מדריך, לא אני. בסדר. עוד לא יודעים, רגע. מה? קח אותם לראות את ה... אוקיי. יאללה. אני יכול לנסות. אליעזר, אני פה, אבל אנשים עצרו לידך כי אתה נשאר אותם ומראה להם דברים. על חומותייך עיר דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה.
אולי מתחילה פה במלחמת השחרור. מחוץ לזה ומחוץ לגדר זה עולם המלחמה, לתחול בטיח עד פה. יש המון סיפורים של מה שעשינו ואיך שעשינו. בסוף, אם תרצו ואם ברק ירשה, אז אני אספר לך אולי איזה פעולה לבין לבינליסטי ככה. תראו, כן, זה מה אתה עושה גאה? ירושלים, מה יש לדבר פה? נלך עד העץ של בן גוריון. יאללה, ביי טוב. עשרות שנים אחורה היה פה את הבית, שזה היה החווה, החורבה. עוד לפני זה לא היה פה חפירה מסודרת, לא יכול להגיד לך מה היה. לא היה פה טרסה. בזלת, אבן שחיקה, כאן. כן. כנראה שיכול להיות ש... ברור שיכול להיות, אבל לא הייתה פה חפירה מסודרת. תורו בזלת. מה? כן, זה בשחיקה. כן, אבל זה אומר שמישהו הביא את זה לפה. זה אומר שמישהו הביא את זה לפה. רואים גם את ברק השחיקה, דרך אגב. כן. מה שכן, טרסות לא היו פה. טרסות שיש פה זה פרי עבודתו של אליעזר עם עוד חבריו, 31 בחורים ובחורות. הם בנו את כל הטרסות מסביב. זה אומר, יישוב חקלאי לא היה פה. מה? אם יש שום חקלאי, יש טרסות. נהרסות עם הזמן, כן. נהרסים, נהרסות נפרצות בקטע מסוים. לא נהרסת כל הטרסה. אנחנו רואים פה את הקצת שמועצה לשימור אתרים הספיקה לעשות ולהנציח יישובים וקרבות ועלייה לקרקע. את מה שאנחנו רואים, אמרנו, רמת רזיאל וגבעת יערים. ושואבה, שורש ובית מאיר, אז סריס ובית מחסיר שולטים על הדרך ופה נמצאים בדיוק מולם. כלומר אם הם יורדים כדי להגיע על הדרך, זה הנקודה שהכי קרובה אליהם בצד השני שאפשר לשמור. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אז אמרנו שהיה פה עץ אחד, אז אנחנו הולכים לעץ האחד שהיה. הם ישבו עם הזמן. עוד 5 דקות הם ישבו. הסבא שם, טוב, אז יש לי ביקורת אקוסטית, אתה שומע אותי? בסדר. יש קרינה שם. יש פה אבנים נהדרות. אבנים נהדרות לשבת עליהם. שמו, זהו. אנחנו הולכים לסכם. אתה גם כן, אתה גדול מדי, אתה סוגר לנו את הבריזה. על ידי, פה. אם בן גוריון ישב פה והיה טוב לו, אז גם לך טוב. פה הוא ישב. אז קודם כל אני מקווה שנהנתם. נהנתם? כן. אז תגידו, אחד. לפני שנגיע לבן גוריון שהוא סיכם,
הכי טוב, הוא סיכם הכי טוב כמה דברים שלא דיברנו עליהם. אנחנו עדבנו, אמרתי לכם, בין 53 ל-56, אחרינו עשו פה בית ספר לאינטליגנטי, ככה למחוננים, והיום חזרו לבית ספר ילדים, ספר למחוננים, הכניסו המון כסף. איפה? יוד בית. פה על הגבעה. יוד בית מחוננים, לא שם, פה. אני מדבר על נווה אילן. סעיף של הכפר יבוא. אני מדבר על נווה אילן פה. איפה יש פה מקום? רגע! לא גמרתי, אז איך אתה יכול להגיד? הכניסו המון כסף, יוד בית שיעשו בחלוציות, הם לא נשארו פה אפילו שנתיים. עזבו. אחרי המחוננים עשו עוד פעם בית ספר למי? לא מחונן. מה? למי שלא מחונן. למוגבלים. מיוחד. מחוננים לא הלך, אז מוגבלים. אלה נשארו עוד חודשיים יותר מאשר המחוננים. אחר כך עשו עוד פעם בית ספר. שיגעון של בית ספר פה בתוך המתקנים שלנו, הבתים. ולא אמרתי לכם, אולי ברק אמר, שגרנו בשני צריפים שהיו פה. אמרת? עוד לא. נגמר כבר, נוסיף. במרכז יכולתם לראות את הרצפה של שני צריפים. וחוץ מזה רואים אותם גם פה. שני צריפים. שם גרנו. אז היו הרבה מתקנים. אז עשו עוד פעם, פעם שלישית בית ספר. לא תנחשו למי. לנסיכים של מפאי, הנכדים של גולדה מאיר, משה דיין, כל מיני ילדים דיין, לא מדברים עליהם, כולם עם קומפלקסים, אבל יוד בית של הנסיכים של מפאי, איפה הם היו? בכפר הירוק, עד היום הזה הכפר הירוק, מפוקפקס, כפר הירוק. ואז הביאו את האינטליגנטים, פרופסור סימון כתב ספר, מתודיקה ופסיכולוגיה, 600 דפים, הכניסו כסף במריצות, אלה נשארו פחות מאשר אפילו המפגרים. אז מקום נעזב, עד שנה 73, במשך איזה 10 שנים, 12 שנים, יש ספרים על כל הדברים האלה. וזה פה. איפה היה אוקיי. בית ספר? לא אמרת. בית ספר היה פה בגבעה. רגע. עוד שנייה אני אשאל אתכם אם יש למישהו איזושהי שאלה חשובה. אני רק אסכם את הביקור של בן גוריון. הוא עולה להנה. אחרי מלחמת השחרור. בזמן שיש לנו 4 הרוגים. הוא קם לנאום. והוא אומר לנו את מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו, אולי עוד פעם, זה לא נורא. קם לנאום, הוא שותה תה חלב, או קפה, זה אותו הדבר, תה וקפה אותו דבר. רק הצבע. בכל אופן, שותה, עוזב את הספר, קם לנאום, והוא אומר לנו ככה, שימו לב. אני אבקש מכם שאתם תפרשו את מה שהוא אומר. הוא אומר לנו ככה, כל אחד מכם יכול לראות את עצמו כמו רעי, שותף אחד לירושלים. מה הבנת? כל אחד מכם יכול לראות את עצמו כאילו שלו, 1-31 מירושלים. חביבי צריך לעשות אותך מומחה לבן גוריון, הוא ממש קלט את זה. הוא אמר, כל אחד מכם, מאיתנו, 31 החלוצים, כפרו גם את המתים יחד איתנו. יכול לראות עצמו כבעל חלק 31 של ירושלים. בעל! תצריך להתייחס אליי. אני בעל חלק 31 של ירושלים. היה תלכות בי קינג דויד, מוריאל, לרום, ודניאל, המסדור, מי לא? לא נתן כלום, ולא ביקשנו כלום. ומה הוא אמר? מה הוא התכוון? מה הכוונה? יאללה, מי מפרש? נצביע. מי מפרש את בן גוריון? נו? כל אחד יש לו שותף. מי? להצלת ירושלים. כל אחד שותף להצלת
הצלת ירושלים. זה מה שהוא אמר, אבל מה הפירוש, מה התוכן? שאם לא אתם הייתם פה, אז הדרך לירושלים הייתה זה... אתה ממש בכיוון, כל הכבוד. בן גוריון קבע שרק בזכות המבצר של נווה אילן הוא יכול היה לנהל את המערכה על ירושלים. ואם לא היה לו את המבצר הזה, מי יודע אם הוא היה מתגבר על המערכה על ירושלים. וכבר אמר, דיברתי על העיר העתיקה, אני לא אחזור על זה. אני רק אתן לכם דוגמה איך המבצר הזה פועל, חוץ מההפגזות, חוץ מהתקפה מפה, התקפה משם, לא בעיה. אבל אחרי ההפוגה, אחרי ההפוגה, שלחו להנה 230 עולים חדשים, שחלקם באו עוד בחליפות. בשביל מה שלחו אותם לעד מישהו יודע? בלי נשק. למה שלחו אותם? כל אחד עם שני ארגזי תחמושת. כל אחד, עולים חדשים, 230, כל אחד עם שני ארגזי תחמושת. הערבים הדביקו אותם לאדמה פה, מחוץ לשטח, בשקע למטה, על יד בבלואן. אלה נכנסו לפניקות. אף אחד לא יכול היה לדבר איתם, חוץ מאשר פה ושם מישהו שידע יידיש איזה מנקה. 230 איש. ואז אומרים לנו, לכו תחלצו אותם. זה מה שאמרו לנו. אז יצאנו ונלחמנו עם הערבים מסביב, והקמנו את החבר'ה האלה בלטיפות ובמכות. ביידיש. לרוב יידיש. הקמנו אותם והכנסנו אותם בכוח מעל הגדר. לא היה להם כבר כוח על הרגליים לעמוד. לדוגמה אחת, הכי זוועתית והכי אמיתית. אוקיי? אמרתי, אחרי ההפוגה הראשונה, לפני השנייה. קרבות עשרת הימים. אני לא טוב בתאריכים מדויקים. תקופה, בזמן, אני יכול למקם אותם בזמן, בתקופה, בנתונים של הזמן. אוקיי, למישהו יש איזושהי... לי יש שאלה. שאלה? לי יש שאלה. אז זה הכי גרוע. מה עשיתם במקלטים האלה, חוץ מלהיות במקלט? שאלה מצוינת. כדאי לכם לעבור, כדאי לכם עוד איזה, אנחנו עוד בתקציב הזמן. עד שתיים, יש מלא זמן. עוד בתקציב הזמן. מה שם המשפחה? אל תסתכל בשעון. ללב ציון. יש לך עוד 3/4 שעה. לא יודע, צריך את כל הזמן. מאוד ממליץ שתבקרו במקלט. המקלט כמובן חוצפים אותו בהפסקה של בהפוגה. מהפוגה הראשונה, תוך שבוע אליו מכיוון זה. זה סולל בונה כבר עשו. ואנחנו אף פעם לא השתמשנו בזה. אנחנו כל כך היינו רגילים לרוץ לתעלות, להיות בשטח, מוכן לכל מה שיכול לקחות. לא השתמשנו, אלא ארון. היה גם כן איש מדע, מי יודע מה שהוא עושה היום. אני מחכה לך, סבא. מחכה לך. כל אחד בשבילי זה נשמה שלמה. לא מוותר על אף אחד אף רגע. ואז אהרון היה איש מדע, והוא גידל פטריות צרפתיות, דה שמפיניון, דברי שמפיניון. אבא מרתף. בתוך המקלט, והיו כבר איזה שני מלונות 5 כוכבים, תודה ששתקת. שני בתי מלון 5 כוכבים, הם עמדו פה בתור ודחפו את הפטריות שיגדלו יותר מהר, שיהיה להם שמפיניון צרפתי. עשינו מזה הרבה כסף. אז זה היה השימוש שלנו למקלט הזה. המקלט היה חדר
וחדר רפואי, מרפאה וחדר שולחן ניתוחים, חדר קשר עם 30 אנטנות ונקלט ל-250 איש. כדאי לכם לבקר, הכל כלול, לא, לא תשלמו תוספת. עוד שאלות, משהו, מישהו? איפה בית ספר? אה? איפה בית ספר היה, לא אמרת? בית ספר של הנסיכים. אתה מדבר עם חרש. איפה היה בית ספר? מה? איפה היה בית הספר? אני אמרתי, בתוך המתקנים כפי שהיו, למטה היה דיר, היה דיר פרות, אתם יכולים. יש תמונות עם היתולן הורפת מעולה, לול גדול, חדר אוכל שוודי, בצריף שוודי למטה. היו מתקנים, היה שני צריפים למגורים, אז בכל מקום היה בית ספר. גם במבנה הטורקי? מישהו לא ישתמש, הייתה בעיה בבניין, רגע, בבניין הייתה בעיה כי לא היה גג, הרעפים הלכו עם ההפגזה הראשונה, ואם שאלת למה במבצר עושים גג רעפים ששביר, אז התשובה היא שהבריטים לא נתנו לעשות שום דבר שיכול היה לשמש למטרות ביטחון. ורצינו גג בטון, והם העמידו זקיף על יד הדלת שישמור שיהיה גג רעפים, וגם התקרה שתהיה 2 מילימטר גבס. אבל אחר כך ש... לכן השימוש של הגג, אמרתי לך שהשתמשו בבניין, אבל היו חורף וזה ובלי גג. אבל כבר לא היו בריטים. כן, אז לא בסדר. תעבוד קצת לבד, אל תשאל את הכל. יש לך מספיק ידע שאתה יכול להשלים בלי לשאול שום דבר. עוד שאלות? תשמע, זה מקום מדהים פה, כל המקום הזה. נוף, אוויר, הכל. לא היה לכם אף פעם איזושהי מחשבה אחרי שעזבתם. וואו, למה עזבנו? אולי בכל אופן לחזור הנה? לא הייתה איזו מחשבה כזאת. ולא הייתה שאלה. אף אחד. כמה שזה היה חלק מנשמתנו ומכל אבן, אנחנו חיבקנו אותה שהיא תעזור וכל זה, אבל התקופה הייתה כל כך קשה שאף אחד לא חשב. עשו להם האח הגדול פה. לא היו געגועים. אותו דבר, אותו דינמיקה. לא היו געגועים. המשכנו לבנות את הארץ, כל אחד במקום שלו. איזה 3 משפחות עברו לצרפת חזרה, 3 משפחות. כל היתר המשכנו לבנות הארץ ומצאנו מה לעשות, תאמין לי. זה קורה גם היום ביישובים קטנים שנעזבים. כן, כן, לא, זו בעייתי תמיד. כן. לאיזה תנועה הייתם שייכים? עוד מישהו? לאיזה תנועה הייתם שייכים? לאיזה תנועה הייתם שייכים? מק"י. אמרתי את זה. מק"י? חבר הקבוצות. מה זה חבר? מפא"י. מפא"י. בטח. מסת הקם של היום למעשה. באותם הימים זה מחובר לפרשת אלטלנה, ואני לא מן המגילים על אלטלנה, אבל זה מחובר. בארץ הכל מחולק למפלגות. אני אפשר להגיד שהמחלה הישראלית והיהודית הכי גרועה זה המפלגתיות, הפיצול. כל אחד בונה לעצמו מפלגה והיא נגד זה ונגד זה כזה. אז בתנועות ההתיישבות היה אחדות לעבודה והיה איך הקומוניסטים שומר הצעיר והיה עוד ועוד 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 הקיבוץ הדתי, מה לא היה? פיצול עצום. והיא לכך הבעיה הכי גדולה של בן גוריון. אני מכיר טוב את אבות היישוב, עכשיו אני קראתי את כל הביוגרפיות שלהם, לפני זה לא היה לי זמן, עכשיו יש לי זמן, וגם חוץ מזה המקום היחידי שטוב לי זה לשכב במיטה, אז יש לי זרקור מאחורי הראש על הספר, נהנה עד שאני נרדם. בכל אופן, מכיר את החבר'ה האלה מלפנים ולחוץ, ובשביל בן גוריון יצירת הממלכתיות, האחדות, השותפות, זה היה
לא נר, זרקור אל עיניו. וזה היה גם הקושי הגדול ביותר, ולכן אני מתאר לי שכולכם יודעים, אבל איך יכול היה לקרות מקרה כמו אלטלנה? אתם יודעים איזה מצב של נשק היה באותו הזמן? אתם יודעים, בטח שאתם יודעים, שבן גוריון לא בקלות מצא רוב בהנהלה הציונית שהייתה בשביל שהוא יכריז על מדינה. לא היה לו רוב. שום רוב. הוא היה במיעוט. צריך בכוח אמונה שלו. זה עובדה, אני מדבר על עובדה היסטורית. אני לא שופט כלום. אני פורס. לא עושה שום דבר אחר. גם פה, יחד עם ברק, פרסנו את האמת. שאתם תוכלו להבין ולהרגיש. אותו הדבר. ואז כשהלכי קונה נשק במחיר עצום באירופה וממלא אונייה וקונה אונייה אלטלנה ומעלה את הנשק לארץ, ובן גוריון אומר לו תמסור את הנשק להגנה, והוא אומר אני לא אמסור, זה לא שלי, זה של הליכוד, אני יודע מי שזה היה, אז אצל. ואז טוב, מקביעים את האונייה. ופה גם בגין הראה את ההבדל בין פוליטיקאי לבין מנהיג. מה ההבדל? הוא לא רוצה מלחמה של יהודים. הוא לא רוצה יהודים שילחמו ויפגעו ביהודים. והוא לא נלחם נגד זה. למרות שהוא יושב על מחסן נשק עצום, הוא לא ירה. זה הפעם האחת. השנייה זה כשהוא מסכים לוותר על סיני למען שיהיה שלום עם מצרים. פעמיים שהוא הוכיח. הוא גם מנהיג וגם נפל קורבן לזה. אפרופו על המיעוט שהיה לבן גוריון להכריז על המדינה, שמעתי שהיה חוסר לו כל אחד. והוא ידע שהרב מימון בעד. טוב, אבל הרי הוא היה בירושלים, והיו צריכים להביא אוקיי. אותו לתל אביב. זה סיפור אמיתי, אבל שקשרו רגע, אותו במסוק. את צודקת. לא מסוק, היה פייפה. אבל זה לא סיפור של עכשיו. אבל נשאר, רגע. לא, אבל זה סיפור יש מעניין. יש כל כך הרבה סיפורים נוספים. אתה רוצה לסכם ברק? אני רוצה לשאול עוד שאלה. עוד שאלה, נו. אז נשאר בתוך זה. איך בחרתם את השם? מה? נווה אילן, למה נווה אילן? לא הבנתי. מה? איך בחרתם את השם? זה נחמד, זו שאלה נהדרת. הוא יודע את מה שהוא שואל, הוא שואל למענכם. הוא לא שואל בשבילו עצמו, הוא שואל בשבילכם. זה בגלל המקיא. הוא יודע את התשובה. אנחנו לא יושבים בנווה אילן, אנחנו יושבים בחירבת אל ארואה. מה זה חירבת אל ארואה? מי שיודע ערבית, חירבת אל ארואה? רוחות הרוחות. הרוחה שברוח. הבית הזה שנעזב בתקופת הטורקים נותן את שמו למקום. חירבת אל ארואה. אנחנו לא רוצים להקים קיבוץ בחירבת אל ארואה. אז הערב לא הולכים לישון, אתם כבר מכירים את הטכנולוגיה. אספה, תוכנית, לבחור שם לנווה אילן. לחירבת אל ארואה. ומתכנסים כולם חוץ מהשומרים. השומרים הולכים, השומרים תקשיבו, עוד טיפה להקים. השומרים הולכים למקום השמירה כל אחד ומתאספים בבית. אנחנו 31 חבר'ה, זה אתם כבר יודעים. אני מתפלא לאן שאתם הולכים, ואתם רק תשארו להקשיב. אנחנו נכריז על סוף הסיור, פורמלית. בכל אופן, אנחנו 31, תגידו לי אתם כמה יש הצעות לשם? 31. 32. לא, יש בחורה אחת עם קומפלקס. אז היא לא הציעה שם. מתווכחים כל הלילה, כל שעתיים, מה קורה? שם נוסף. מתחלפים השומרים,
נכנסים הקודמים, יוצאים חדשים וחוזרים הישנים כל שעתיים, כל הלילה. כל אחד בטוח שרק ההצעה שלו מה אתה הצעת? והוא בטוח שהוא ישכנע את כל 30 ואחרים. הפייק אומרים ביידיש, קדחת, קדחת, קדחת. אתם רואים את הבית, החלונות למזרח, אז רואים את הלילה מחליף צבע, משחור לאפור. ואז קם חבר אחד, אוכל כף ואומר, חבר'ה, די לדבר, עוד מה צריך לחזור לעבודה? וזה היה חבר מאוד מיוחד. מה היה... סבא, תקשיב! מה היה מיוחד? תקשיב! אתה שומע? הוא שומע. יופי. הוא שומע טובה. זה היה חבר מיוחד, הייתה לו בגרות בעברית, שהוא עשה בבית ספר דתי תרקמוני באנטוורפן, באורוורס, בבלגיה. והוא היה קורא ספרים בעברית. אנחנו בקושי קשקשנו. ואז הוא אומר, יש לי הרצאה לשם. לא ידענו איך נצא מזה. 30 הרצאות, אף אחד לא מוותר. ואז הוא אומר, ראש הקרן קיימת יוסף וייץ כתב ספר. כמו שהרצל כתב ספר, איפה ארץ ישראל נראית ככה. והוא כותב, אחו ירוק בכל מקום, פעמון, פרות עם פעמונים, בתים מגרגות אדומים, ילדים מתחוצצים בכל מקום. עכשיו אתם תגידו לי, איך הוא קורא לפרק על הרי יהודה? יוסף וייץ בספר, באוטופיה הזאת. מישהו אמר? נווה אילן. מה שנשים לא יודעות, בשכל הן יודעות באינסטינקט. כל הכבוד. אז זה הסיפור של השם, ואין לך יותר שאלות, תשחרר אותם בחילה. ולנשים יש גם שכל. מה? ולנשים יש גם שכל. לנשים? כן. אתה לא אכנס לזה. יש להם חקרה באינסטינקטים שהם לא צריכות שכל. יש עוד שאלה אחת רק, אליעזר, יש עוד שאלה אחרונה. רגע. המפקד אמר, שאלה אחרונה. יש לנו שבת, צריך להכין. כן, בגלל זה שאלה אחרונה. אמרת, דיברת על העצל, על ההגנה. ההבדל? מה? ההבדל ביניהם? לא ההבדל ביניהם, היחסים ביניהם. מה אתה זה כבר עד מוצא, זה עד מוצא. לא יהיה שם. מה הקשר לנבילה? א', אני אגיד לכם בדיוק. אני ההיסטוריה, אני יודע. כל העם הוא בהגנה. כל העם. כל נער שמגיע לגיל 12-13 מחפש לעשות משהו בהגנה. כל העם, כולם. אין הבדל. יש שני ארגונים של סוטים שלא נשמעים למשמד הסוכנות, בן גוריון, איך שקראו לכולם. זה אצל ולחי. אני אף פעם לא זוכר מה של מי, אבל אצל זה כנראה של בגין. בימיו המשגשגים ביותר של האצל הם לא הגיעו ל-3,000 איש. ב-77 היו 10,000. זה כן, אבל זה לא עצל. עד 48. זה לא עצל. 77 זה לא עצל. אנחנו לא מדברים על אותו הזמן. עצל נגמר ב-48. אני מדבר במלחמת השחרור, עד מלחמת השחרור ועד אחרי מלחמת השחרור. כמה שנים לא הגיעו ל-3,000. אבל הלחי לא הגיע ל-500 איש. היו 500 איש בלחי. עכשיו יש לי סיפור. באותם הימים שעזבתי את נווה אילן, הגעתי לבאר שבע. זה שייך לשאלה שלך. ובאתי ביום חמישי, זה שוק המושבים עד היום הזה, באר שבע שוק ביום חמישי. ומספרים לי שיש נקליק באר שבע.
איך זה נקדיק באר שבע? נקדיק באר שבע זה חצי חצי. חצי גמל, חצי כבש. חצי אוף. כבש או לא? טעיתי. חצי גמל, חצי אוף. רגע. ואני הולך לשוק ואני רואה הרבה גמלים. ואני בכלל לא רואה עופות. אז שאלתי, איפה העופות? אמרו לי, מה, לא הבנת. נקניק באר שבע זה חצי חצי. עוף וגמל. מה זה חצי חצי? גמל אחד ועוף אחד. חצי חצי. אז זה אותו הדבר קורה עם המחתרות. שאלת על מחתרות, אז מדברים תמיד על, עכשיו בימים האלה על מחתרות, מזכירים את הלחי, מזכירים את האצל, על הגנה, הבדל, אין הגנה. אז שלכם יהיה ידוע שהייתה הגנה, ושל כל העם. דח, מספיק עם השאלות כן. שלך. רק אני רואה שאנשים רעבים, אז אני מציע שתי אופציות אם אתם רוצים לאכול לפני שאתם חוזרים הביתה. אופציה אחת, נקניק באר שבע. לא נקניק באר שבע, מי שיש לו אוכל איתו פה בתיק ורוצה נעשה רבע שעה הפסקה פה בשולחנות פיקניקים, בכל זאת אנחנו שבת עוד 5 שעות ויהיה פיקניק קצר. בזמן הקצוב יש לנו עוד חצי שעה שמנה, בואו נשב. ואופציה שנייה, בתחנת דלק, איפה שחנינו את הרכבים בהתחלה, יש חומוס מעולה. אז מי שרוצה... מה שרוצים. יכול גם ללכת לחומוס. שלנו להגיד תודה רבה לאלה שמעולה. תודה רבה. בשבילי זה עוזר לי לצאת מהמיטה. יהיה לך הרבה אריכות ימים והרבה בריאות. הגעתי כבר לכל זה, אני באוברדרפט. אז תמשיך עם זה, כי אתה עושה את זה יפה מאוד. 104. 104, נו, אני נהנה מזה, גם אנחנו. יש לי מה להגיד. תהיה לך רק כוחות לעשות כל הדברים האלה. זה מביא כוחות. אני מבין, נכון. העשייה. נכון, נכון. הגיל שלי אני רוצה רק לשכב ולישון. זה מוציא אותי מהמיטה. תודה רבה. מאוד יפה. היי, שכוח, גדול. את חכמה גדולה, כל הכבוד. אז אפשר לשבת קצת, לא? מה שאתם מחליטים.